בדרך כלל כשאני הולך לקנות מגרש, אני קודם כל יוצא ורואה את המגרש, ואני... מה זאת אומרת? ממש? ממש אני ממשש את החול, כן. ככה. זה המזל שלי, שאני ארכוש את המגרש הזה. והשיטה עובדת. השיטה עובדת יפה מאוד. בשנים האחרונות מחירי הנדל"ן בישראל שוברים שיא אחרי שיא. כל ישראלי רוצה לקחת חלק בעסקת נדל"ן משתלמת. אבל נראה שהיום המרוויחים מעסקאות נדל"ן בארץ הם בעלי החזון. אלה שמביטים הרחק קדימה ולאו דווקא מחפשים רווח מיידי. נריה, איך הכל התחיל? איך הגעת לארץ? אני הגעתי בשנת 39 לארץ. יתום, בלי הורים. בן 12 התחלתי לעבוד. עבדתי בהכל. בירקות, אחר כך הייתי נהג משאית, הייתי נהג מונית. התחלתי לעבוד בטקסטיל. הייתי יבואן הכי גדול בטקסטיל. אז איך בעצם התגלגלת לנדל"ן? קניתי מגרשים, קניתי בניינים בתל אביב. יש לי 10 בניינים בתל אביב. אני אוהב מגרשים. אני אוהב. כן, כשמדברים על נדל"ן נראה שנריה אליוף הוא איש חזון שרואה את הנולד. באחת העסקאות הגדולות שביצע בעבר, הוא רכש 120 דונמים של קרקע חקלאית בקרבת אוניברסיטת בר אילן. אתה זוכר את הפעם הראשונה שהגעת לשטח, שראית אותו? כשאני קניתי היה פרדס. ומה היה מסביב? שום דבר, היה פרדסים. מה דמיינת כשקנית את השטח הזה? שבסופו של דבר פה לא יישאר אדמה ריקה, ויתנו לבנות. וזה מה שאני חשבתי, וזה ככה הולך להיות. בקריית אונו, על האדמות שרכש נריה, עומדת לקום עיר קטנה. כ-700 יחידות דיור, 6 מגדלים של 32 קומות ומרכז מסחרי, וגם 2 מגדלים של 35 קומות של משרדים, אשר מתחתם שטחים מסחריים. זה פרויקט ייחודי בגודלו, בקרבה כזו לתל אביב. כשנריה זיהה קרקע חקלאית בעלת פוטנציאל דומה בשביל התפוזים בהוד השרון, הוא לא היסס לרכוש 80 דונמים מתוכה. מבחינתו, יש כאן הבטחה לעסקה נדל"נית מוצלחת נוספת. נריה, מה הולך להיות כאן על השטח הזה? אתה רואה פה את האזור הזה שיש כבר מבנים פה? זה הסימן שהמקום הזה יתפתח מהר. יש פה 80 דונם, אני מתלהב בעצמי. יש לזה עתיד גדול מאוד. צוחקת האדמה הזו. אוקיי, תסביר לי איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים כרגע באזור פה שמסומן בצהוב, בתוך תחום העיר הוד השרון. מה זה אומר בעצם הצבע הצהוב? זה אומר שהמועצה הארצית, כשאישרה את התוכנית המתאר המחוזית, צבעה את השטח הזה כשטח שמיועד לפיתוח עירוני. מה ההבדל בין התוכניות של מתחם שביל התפוזים לבין תוכניות אחרות שאנחנו רואים צצות חדשות לבקרים של הפשרה של קרקע חקלאית? כאשר הקרקע החקלאית מסומנת לפיתוח עירוני, אתה יודע שהקרקע תהיה בשלב כלשהו. יכול להיות מחר, יכול להיות בעוד 10 שנים, יכול להיות בעוד 5 שנים, אבל הייעוד שלה ישתנה לשטח של פיתוח עירוני. הוד השרון היא ללא ספק אחת הפנינים הנדל"ניות הבוהקות בארץ בשנים האחרונות. היא בין הערים המובילות ביצועות נדל"ן. העיר נהנית מפיתוח מהיר, מבנייה ותנופת צמיחה, תוך שמירה קפדנית על איכות חיים. עיריית הוד השרון הודיעה ליזמים שהתכנון של מתחם שביל התפוזים כבר נמצא בעיצומו. מתי זה זמן טוב להיכנס לעסקאות מהסוג הזה? כמובן, כמה שאתה נכנס בשלב המוקדם יותר, ככה הצפי לרווחים יהיה גבוה יותר. ואם אני מעוניין להיכנס באמת לקבוצה כזאת בשטח, איך אני יודע שנכנסתי לקבוצה טובה? צריך לבדוק מי האנשים שעומדים מאחוריה. אם האנשים שעומדים מאחוריה הם אנשי מקצוע, אנשים שיש להם ניסיון עבר, שעשו דברים, מהלכים דומים בקרקעות אחרות, אז כמובן שאתה יכול לישון בשקט. המקום הזה זה מקום שרואים מהפנים שלו של המקום, שזה יהיה מקום הכי יפה פה. חצי מזה אני משאיר למשפחה שלי, זה שהמקום הזה מאוד מוצא חן בעיניי. צריך רק דבר אחד, סבלנות, וזה יהיה, וזה יהיה.